לצלם בניין ענק, בניין ענק ויפה, כולו מואר, ממש אין מה להגיד לאזרבייג'אן. הנשיא שלהם מצוין, אליאב קוראים לו, הוא חידש את העיר ועשה אותה כמו פריז. דברים יפים כמו אירופה, הוא מעתיק אותם, הוא כבר לא רוצה דיקטטורה, הוא רוצה, תראו, הנה שער המלכה, ממש בפנים, אתם יכולים לראות שם, מהמם, פארק יפה יפה במרכז העיר, כולם יכולים לבוא לטייל. אזרבייג'אנים אנשים עדינים, צנועים, שקטים מאוד מאוד, יש להם כבוד, יש להם תרבות, אין מה להגיד, תראו את הבניינים, תראו מה אליאב עשה להם, מה הוא בנה, הם בשבילו, אליאב בשביל העם הזה מלך, הוא הציל אותם, הוא הביא את הטכנולוגיה למדינה הזו, את החדשנות, וכל הכבוד, שפו לנשיא כזה.